אני נמצא כאן באולם ראסל ברמת גן, אנחנו בדיוק כמה דקות ספורות לפני החזרה הגנרלית של יצא משליטה 2. שני, את מוכנה? מאוד. כן. אין מוכנה ממני. אז כאמור, אנחנו נמצאים כאן מאחורי הקלעים של המופע יצא משליטה, מוסרים לי באוזנייה שבעוד רגעים מספר יעלו לך כל כוכבי הילדים ויתחילו במופע ילד, לא להפריע. אני מבקשת להתרחק, אין מה לראות כאן. אז אנחנו אוטוטו מתחילים, יונית, בחזרה אלייך. השחקנים מאוד נרגשים, השחקניות מאוד נרגשות. כולם מתאפרים, כולם מתייפייפים. ועוד מעט, יעלה המסך. בהצלחה! שלא נצא משליטה! אולי דווקא שכן! וואי, הולך מהמם, הקהל מקסים, ואיזה כיף, איזה כיף. ממש אנחנו נהנים. הקהל הולך לצלוב אותי. הרבה הזאת. שלום לכל עוקבים של יס. מי שעדיין לא רכש כרטיס למופע, תקשיבו. כדאי לכם לעשות את זה בהקדם, זה כל כך מצחיק, זה כל כך כיף, תראו אותי מזיעה אחרי הופעה, היה לי הכי כיף בעולם, אנשים פה נהנו, ילדים והורים, וצחקו והשתוללו, והיה מדהים, אני מחכה לכם לשיקות וחיבוקים, תמשיכו לעקוב אחרינו. יצא משליטה 2, פסח 2018.